عندك لذكر החללים שנפלו באפריקה, לפני שלוש שנים, מתאונת ההליקופטר שהייתה פה עם האימון של חיל האוויר שלנו עם חיל האוויר של הרומנים. בצל אנדרטה. אמנם אין צל, יש שמש. יפה מאוד, תודה רבה לכם. איזה יופי, איזה יופי. חי, איפה היא? אמא, אני חייבת מגבון. למה? תסתובבו, התחלתי את הפנורמה.